תודה רבה בינתיים. אני חייב משפט, רק היה פה דיון ואולי יתמשך לעניין שאלת הדחיה. הדחיה כמטאפורה. דחיה לבנון, כמובן. אני אומר בלשון העם. דחיה קטנה, דחיה גדולה, 1,000 הרוגים פלסטינים, 2,000 הרוגים פלסטינים, לא מזיז להם. הנהגת החמאס מונעת מאידיאולוגיה דתית, פנאטית, אבל מוצקה, שהמשמעות שלה אומרת שיש יכולת, מוכנות, אפילו רצון, להקריב מנה גדולה, מנה קדושה של קורבנות כאלה ואחרים בעבור הרעיון האסטרטגי. והחזון החמאסי בראייתם מתורגם עכשיו הלכה למעשה להצלחות אדירות, שהם לא חלמו אפילו בחלומותיהם מאז הקמת החמאס לפני 36 שנה. ואני חושב שהעיניים הישראליות שבוחנות את מימדי התקיפה והשפעתה, שונות מהמשקפיים שהחמאס מרכיבים עליהם. לגמרי, בדיוק בזה. אני רוצה לומר, יש רק תוצאה אחת שאם היא לא תקרה, אני יכול עכשיו להודיע לכל תושבי הדרום, אין לכם בכלל מה לחזור הביתה יותר, אין מה לגור בדרום יותר. כן. והתוצאה הזאת, שבסוף המלחמה הזאת, חמאס לא יכול לשקם את עצמו, וצהל שולט ברצועת עזה. אין שום תוצאה אחרת, כי אחרת זה לא משנה דחיות, וזה לא משנה שירגו 10,000 אנשים, לא משנה כלום. אם בסוף המלחמה הזאת, חמאס יכול לשקם את עצמו מחדש, ייקח לו שנה, שנתיים. כיבוש עזה. כיבוש עזה זה הדבר היחידי, ומי שלא מבין את זה דרך אגב, לא מבין כלום ממה שהולך להיות פה. שנייה, אני רוצה לצרף לנו פרופסור... פרופסור עוזי רבי. השמדת חמאס, זה לא סיסמאות, זה עניין צבאי פר אקסלנס. אנחנו צריכים להחזיר שליטה ברצועה. איך עושים את זה ברמה הטקטית ומה המשגים האסטרטגית? עכשיו אני רוצה להגיד מה קורה עכשיו. אמיר, אני רגע רוצה לצרף לנו פרופסור עוזי רבי. לשאול אותך, עוזי, ואני מתחברת בכך ולמה שדיבר עליו אלון. הניתוח הישראלי בכלים רציונליים של מה רוצה חמאס, הוא ניתוח לא רלוונטי, או האם קשה להם לנייד ילדים חטופים, הוא ניתוח לא רלוונטי. יש מטרה אחת, יש מדעת את המדינה הזו, וכך צריך להתייחס עליה. מהבחינה הזו, אולי צודק אמיר, אין אפשרות אחרת מלבד הכרעת החמאס. איך עושים את זה? טוב, תראי, להסביר את הרציונל, החמאסי זה בסופו של דבר משימה קשה מאוד. צריך לעשות את זה בדרך כזו או אחרת, אבל צריך להבין שמדובר כאן, אלון הזכיר את זה, זה ארגון שהבסיס שלו, הוא בסיס מאוד מאוד בעייתי, משיחי, פנדמנטליסטי. תראו איך הוא קורא לפצע הזה. תעופן אל אקסה. מבול אל אקסה. כן, תוך כדי שאתה מדבר, ההזקות הנמשכות בעוטף עזה, תכף אנחנו... יש כאן הרבה מאוד תפיסות משיחיות, אפוקליפטיות. זה ארגון שאם את רוצה באמת להבין אותו, את צריכה ללכת למקום אחר. אני אומר דבר מאוד פרופסור, פשוט. אבל פרופסור, האם אנחנו באמת יודעים עד הסוף להבין... מה רוצה חמאס, מה רוצה חמאס, התנועה הזאת כרגע, כי ברגע, בשבועות, בחודשים האחרונים, אמרו לנו משהו מאוד מאוד ברור, חמאס לא רוצה אימות, חמאס לא רוצה הסלמה, חמאס לא נכנס למגן וחץ כימורתה. תראה, אמרו את זה במשך שנים ארוכות, שהחמאס לא רוצה כרגע הסלמה. אני מזכיר לכם סיסמה שהיא הלכה פה בגאון בעשר השנים האחרונות, שקט יענה בשקט, בעצם ישראל, העבירה את מפתחות ההסלמה וההרגעה לידיים של החמאס. ישראל ניסתה לעשות במזרח התיכון משהו שבתרבות המזרח תיכונית לא מוכר, אין חיה כזאת. היא ניסתה בעצם להגיע לאישור הדורים עם גוף שהבסיס שלו הוא בסיס בעצם מיליניארי, משיחי, מאוד בעייתי. ומה שאנחנו רואים כאן כרגע זה באמת צומת דרכים, אני מסכים. ונדמה לי שגם כל אלה שטענו במשך שנים ארוכות להיכנס לעזה, זה לא, זה פה, זה שם, הכל טוב ויפה. הקושי כאן הוא קושי עצום, אבל אין לישראל חברה. אני חושב שבשנים האחרונות השאלה הייתה תמיד עלות תועלת. מה התועלת בכניסה? הנה, הנה העלות. תסתכל על העלות של עכשיו. שנתיים אני אומר שהסיבה היחידה שחמאס לא יורה מעזה, כי הוא פשוט משקם את היכולות שלו, מכין את עצמו, הוא אסטרטגית העביר את כובד המשקל ליהודה ושומרון, ללבנון, לסוריה. יש פה... בנה את עצמו, סיים את הבנייה, והנה אנחנו פה. יש פה גם הזדמנות. ישראל בעצם הגיעה לצומת דרכים, צריכה בסום שכל, בקור רוח, לחשוב איך בעצם עובדים מול החמאס, לא בהסבנג וגמרנו, זה לא ילך. אתה צריך לרוקן אותו מהאנרגיות שלו, הוא, ופה אני מסכים, לא יכול להיות יותר מי ששולט בעזה ומכתיב קצב. עם שכן כזה, לא לך יש עתיד ולא לאף אחד אחר. ולכן, אם ישראל תדע לעשות את זה נכון,
כמובן שאנחנו בשלב הראשון, כמה מוזר ופרדוקסלי שאני אומר את זה, צריכים להחזיר את השליטה לאזורים שלנו, כן, דגדר וכך הלאה. אבל בהנחה שזה ייקח כמה ימים. ויבוא אותו שלב, ישראל תצטרך בשום שכל להיכנס פנימה, חמאס נמצא פה באופוריה גדולה, הוא מקבל משהו שבחלומות שלו הוא לא קיבל. אבל אתה מדבר לא על חמאס, האם אנחנו רק מול חמאס באירוע הזה? לא. כמובן שיש פה שלושה דברים, אני אגיד את זה מהר, לכם גם דבר. אחד, יש לנו פה תיק שבועים שלא היה כמותו. זה לא דבר פשוט. איך ישראל עושה טיפול בנושא של השבועים כאילו אין מלחמה, וטיפול במלחמה כאילו אין שבועים, זה משהו שישראל תצטרך ללמוד, אני לא בטוח שיודעת. שתיים, יש את העינה של הלחץ הבינלאומי, אני לא קונה כמובן את כל ההילולה סביב העניין הזה של התמיכה. ביידן נתן לנו זמן, ויש לנו תמיכה עולמית וקארט בלנש לעשות גאולה, מה שאנחנו רוצים. אבל גאולה, ברגע שישראל תהיה בעזה, והיא פגעה בסופו של דבר, באופן לא מכוון, בית חולים או משהו מהסוג הזה, ויהיו כאן עבדות בנפש, ומכירים את השפשבת. זה מלחמה, זה מלחמה, נכון. זה לא אותו הדבר. והדבר השלישי, זה העניין של הרב זירתיות. יש פה באמת את הקשר העמום הזה של איראן, יש את חיזבאללה, חיזבאללה בנה פה משוואה מאוד מעניינת. זה על פי גורמים מצריים. אם בסופו של דבר ישראל תיכנס כגודל, כעומק הגניסה, שכך אנחנו נתראה, ולכן יש לנו כאן בעצם פרמטרים שלא הכרנו קודם. אז אנחנו רוצים לקפוץ לצפון, איתנו גיורא זלץ, ראש המועצה האזורית גליל עליון. שלום, בוקר טוב. בוקר. כבר לא אומרים בוקר טוב, ערב טוב, אומרים בוקר וערב. כן. יורת, אין לנו תמונת מצב אצלכם, יש פריסה של חיילי צהל גם בצפון, במחשבה שגם הזירה הזו עלולה להתלקח. כן, בהחלט. אנחנו בעצם מתחילת המלחמה פתחנו חמ"לים, חדרי מלחמה, גם במועצה, שם אני יושב כרגע, וכך גם ביישובים שלנו. הנחת העבודה מרגע שהמלחמה התחילה, היא לא נשאלת השאלה האם יהיה לה גם נגיעה לצפון, אלא מתי זה יקרה. כל אחד יכול לעשות את הערכות שלו. כן, וזו גם הרוח שאתה מקבל מגורמי ביטחון שאתה מדבר איתם? כן, ואני חושב שזה גם מאוד מאוד פשוט וברור. כמו שכל קודמיי דיברו פה אצלכם, אנחנו במלחמה, אנחנו במלחמה מול מדינה, זה כבר לא אירוע, זה כבר לא ארגון טרור. אנחנו במלחמה מול מדינה, שאפשר לקרוא לזה מדינת עזה, אפשר לקרוא לזה מדינת איראן, אפשר לקרוא לזה איך שרוצים. אנחנו במלחמה, כרגע, בחזית אחת, אין ספק שהאינטרס שלהם, זה בוודאי, להעביר את המלחמה גם לשתי החזיתות האחרות, בגולן ובלבנון, והשאלה היא רק מי יהיה היוזם במקרה הזה, מי יתחיל את האירוע בצפון, אנחנו או הם, אבל אין ספק, ושוב אני אומר, לא על דעתי בלבד, אני לא חכם גדול, וכך אנחנו נערכים, כך אנחנו חושבים. מה ההנחיות שקיבלתם, אם אתה יכול, אלה שאתה יכול לפרט עליהן, אותן, מגורמי הביטחון ואולי מהמדינה לשם שינוי? ההנחיות הן להתארגן, להיערך ולחשוב על פי מה שאמרתי עד עכשיו. בפועל, אנחנו כרגע נמצאים ליד מרחבים מוגנים, אין הנחיה להיכנס אליהם, אבל בהחלט ההנחיה היא להיות ליד מרחבים מוגנים. וחשוב יותר, ואני רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת, יש אמירה ברורה, היא לא הנחיה, מכיוון שהנחיה מחייבת גם דברים פוליטיים ואולי תקציביים, אבל בהחלט יש בקשה מאוד ברורה של הצבא, מיות כל אותם תושבים שגרים ביישובים קרובים לגבול, ומה זה קרוב, כל אחד יכול להעריך בעצמו, לא צריך כרגע לתת מספר קילומטרים, אבל הבקשה של הצבא היא ככל האפשר שמי שאיננו חייב, מי שלא נדרש למצב הביטחוני, מי שלא נדרש למצב החקלאי או לטפל באנשים או כל סיבה אמיתית אחרת, כן. הבקשה היא לעזוב את היישובים. האם יש תושבים שעזבו? הרבה מאוד תושבים כמה? עזבו, וטוב שכך. כמה? טוב שכך, משתי סיבות עיקריות. לא, אבל רגע, תן לנו עומדן. כמה תושבים, משפחות? תן לומר, אז אני אסביר רגע. יש מרחקים שונים מהגבול. ויש לזה משמעויות, אני לא רוצה להיכנס לזה כרגע, אולי יוסי ירצה אחר כך להרחיב, אבל הכמות, אלה שיצאו מהיישובים, היא ביחס ישר למרחק מהגבול. כן. אלה שגרים במרחק של קילומטר או קילומטרים ספורים מהגבול, למעלה מ-50% אינם פה, ואלה שהם קצת יותר רחוקים, 30-40%. אני רק רוצה ברשותך לומר, להסביר את החשיבות של האירוע הזה, זה לא רק הבנת לשמור על החיים של אנשים שיוצאים מפה,
אלא זה בעיקר בשביל לאפשר לצבא לעשות את מה שהוא צריך, את מה שהוא מיומן, אם הוא יצטרך לעשות את זה. ואני חושב שחשוב להבין, אם הצבא יצטרך לטפל באנשים בעירון או במרגליות או בקריית שמונה, הוא לא יוכל לטפל במחבלים, במרון הרס. אבל אני רוצה רגע להבין, תראה, אנחנו ראינו את סיפורי הגבורה באמת עם תעוזה גדולה מאוד של כיתות כוננות בדרום, שנלחמו כמעט בלי ציוד רלוונטי, ואתמול שמענו הנחיה של שר הביטחון עכשיו לספק להם את הנשק הרלוונטי ואת הרובים להגן על עצמם, בהבנה שזה קו החזית שלנו, זה הקו שבו נמצאים גם תושבים. האם יש הנחיה דומה גם לכם להצטייד בנשקים או מתן נשקים נוספים לכיתות כוננות ולתושבים שיודעים להילחם, יודעים לראות? נגעת באחת הנקודות הכואפות ביותר כרגע כאן בצפון, בעיקר על רקע מה שראינו ביום ראשון. אין מספיק נשקים ביישובים שלנו. לפני שנים מעטות, אז אני אסביר, לפני שנים מעטות, בהחלטות בעיניי לא נכונות, בשל גניבות נשקים וכו', שדרך אגב, רובן הגדול היה מהצבא, לא מהיישובים, בעצם עסקו את הנשקים מפה, עכשיו התחילו לחלק אותם חזרה, אבל בהחלט יש בכל יישוב... מה עכשיו? עכשיו ביומיים האחרונים, גיורא? כן, זה קרה ביומיים, אבל זה לא מספיק, אני רוצה להסביר את זה רגע. יש לנו בכל יישוב הרבה מאוד אנשים, לא הרבה, כי הרבה מאוד גויסו, אבל יש אנשים בכל יישוב אצלנו, אנשים צעירים שיודעים לאחוז נשק, ואין להם נשק כרגע, ואין ספק שאם היו... הם מביאים עוד מספר מאות, לא צריך גיורא, אלפים. אבל גיורא, אתה מדבר עם מי שצריך לדבר כדי לקבל את הנשקים האלה, ומה עונים לך? אתם מכירים אותי קצת, כן, אני מדבר עם הרמות הכי גבוהות שאפשר. ואילו תשובות אתה מקבל? שנכונה, היא אומר, אמירה שהיא נכונה כשלעצמה, שכרגע מגייסים הרבה מאוד מילואים, וצריך לתת את הנשקים, אגב, חלק מאותם מילואימניקים גם מגיעים לשמוע אצלנו, היא נכונה, אבל היא לא רלוונטית. צריך לייצר את היכולת הזאת, כולל גיוס המילואים והמתן נשקים שלהם, במקביל לחלק גם את הנשקים, וזה בעצם כרגע האירוע הכי גדול. יש משהו שאתה רוצה להגיד לתושבים במועצה שלך? איזושהי פנייה שאתה רוצה מכאן פשוט לדבר איתן ישירות? אני רוצה לומר קודם כל באמת לכל תושבי מדינת ישראל, כפי שראיתם גם בדרום, בטח בטח בצפון, האוכלוסייה האזרחית וגם הצבא בסופו של דבר, אנחנו נתמודד עם האירוע הזה, השאלה הגדולה תהיה במחירים, שנצטרך לשלם ויהיו מחירים, וחשוב להבין את זה שכל מה שדיברנו עליו וחשבנו עליו, והתכוננו עליו ונערכנו בשנים הקרובות, כנראה קורה. בשביל שהנזקים, בשביל שהממדים של ההרס, גם ברכוש, אבל גם בפגיעות בנפש, יהיה קטן ככל האפשר, חשוב מאוד מאוד להישמע להוראות, להקשיב למה שנאמר, גם על ידי הרשויות, גם על ידי פיקוד העורף. ככל שאנחנו כאזרחים נתנהג נכון יותר, בסבלנות יותר, וגם על השפה, צריך לדבר ולהיזהר איתה, יהיה זמן לכל דבר. Okay. אנחנו כרגע צריכים כל אחד בחלקת עולים הקטנה שלו, לעשות את מה שהוא צריך, בשביל לאפשר לצבא לעשות את מה שהוא מאומן, שהוא יודע, הוא כנראה יצטרך לעשות גם בצפון וגם במזרח. גיורא, נאחל לכם ימים שקטים. כן. גאולה, אני מאוד מודה לך שהצטרפת אלינו. אני רוצה שתי הערות. תודה רבה, ובוקר אני מקווה שקט. תודה רבה. גם אנחנו מקווים. הערות, התייחסויות, ואני בורר את מילותיי בקפידה, ואנחנו בעיצומה של... אני חושב שהמונחים הם מעבר למלחמה. טרגדיה, טרגדיית עם. 11 בספטמבר של ישראל. זה יותר מ-11 בספטמבר, אנחנו בטרגדיה לאומית, כיוון שאני אומר לך מה ההבדל. ב-11 בספטמבר היה כישלון אמריקאי במניעת פיגוע, מגה פיגוע אסטרטגי ותולו. כישלון אמריקאי, על כל המשתמע כמובן. כאן, מדינת ישראל, שהוקמה לאחר השואה, ואני חושב שמה שראינו כאן זה טבח עם בממדים נאצים, לא פחות מזה. מדינת ישראל שהוקמה מאז השואה, נשבעה עבור המסגרת, נשבעה עבור הציבור שלה, עבור העם שלה, עבור הלאום שלה, טבח כזה לא יקרה שוב. מה שקרה במסיבה ברעים זה טבח עם בממדים נאצים, מה שקרה בתוך הבתים בקיבוצים זה טבח עם בממדים נאצים, לא פחות מכך. זה משפיע, אתה לא צריך לומר לך בוודאי, מזרח תיכונית, עולמית, בזירה האסלאמית וכו', על המהות של מדינת ישראל. עכשיו כל אחד יעשה את ה...
פרשנות שלו לעצמו, למה שהתרחש. אבל אני חושב שמדובר בטרגדיה. אני מסכים. בלתי נתפסת, ואנחנו לא, לדעתי אנחנו עדיין לא מצליחים להכיר, לא מגיעים למהות ההבנה ולעיכול שלה. אני רוצה להמשיך. הדבר השני, רק שנייה אני אומר. מילה אחת. כן. אני עובר לתמונת ראי. כיבוש רצועת עזה, אם יהיה או לא יהיה, אני מעריך שלא יהיה. אבל אתה מבין מה המשמעות של זה? שנייה. אני מעריך שזה... נהיה באותו מקום. אני מעריך שזה לא יהיה. אבל מה שאני רוצה, אני רואה את ההתחלה, אבל אני מעריך שזה לא יהיה. כי לא יכולים? כי לא רוצים. אני חושב מה כן רוצים? שנייה רגע, שנייה. מה רוצים? שנייה. אז מה להכניס חיילים? אני חושב שמדינת ישראל לא יודעת מה היא רוצה עם עזה, ואני אומר לך ככה, אמיר. כיבוש רצועת עזה אינו יכול להסתפק או להסתיים בכיבוש רצועת עזה, כי אחרת זה יהפוך לדרום לבנון. אם אנחנו לא רוצים דרום לבנון שם, אנחנו חייבים לחשוב על הרע במיעוטו, או כמובן מבין האלטרנטיבות המצומצמות שקיימות, זה מה המהלך שלאחר מכן. תהליכי עומק, בעייתיים מאוד וכולי, כן רשות פלסטינית או לא רשות פלסטינית, היא לא תהיה צדל והיא לא תבוא על כידוני צהל, אבל אנחנו מכירים את הסלוגנים הללו, אבל בסופו של דבר הכיבוש איננו מסתיים בכיבוש. חד כי משמע. אחרת זה יהיה דרום לבנון בריבוע. אז פה יש לי שני דברים להגיד. עם הראשון אני מסכים, ה-11 בספטמבר הישראלי, יש לזה משמעות בתרבות המזרח תיכונית, כי כל העיניים נשואות לישראל. איך היא תפעל, איך היא תצא מהאירוע הזה, זה משהו שיש לו השלכה להרבה שנים מכאן. קודם כל את זה, בזה אנחנו צריכים להסכים. שתיים, עם כל הכבוד, אני חושב שהגיע הזמן שישראל תודה בטעות של מה שהיא עשתה כאן בעשר השנים האחרונות, עם העניין הזה של להכשיר את החמאס. זה עבד למי שרצה לעשות ספרציה, בידול. כן, אבל אנחנו עוסקים הרבה זמן בעבר, וזה דבר שצריך לקרות, אבל אני חושב שהמבט שלנו חייב להיות לצופה פני עתיד. מה הולך להיות? אבל כשאתה אומר, אנחנו בעצם רוממנו את החמאס מעל פני הארגונים, העדפנו לעבוד מולו, זאת האמת. תראי, אני אומר את זה. ואז השאלה, האם זה בשל אותה קונספציה מוטעת. מה זה עדפנו? השתלט על הרצועה, עשינו התנתקות. שעדיף לנו חמאס על פני אחרים, ועדיף לנו שקט טקטי. או משום שישראל לא הבינה את התמונה בכלל. אני אגיד לך את זה בלשון מליצית, אוקיי? הרעיון הזה של להכניס ראש בראש את הפתח מול החמאס, שאלה שני גופים יריבים ושונאים מרים אחד של השני, נבנה להנחה שכששניים רבים, השלישי זוכה. במזרח התיכון רבות הסיטואציות שבהם גם השלישי מפסיד. זה בדיוק מה שקרה לישראל. עכשיו, פה ישראל חייבת, לצאת מהנחת עבודה שהחמאס יותר לא ישלוט באז. אני חוזר על זה. משום שאם עושים פה התנהלות של סדר כמו שמציע, אז מה ההבדל במלחמה לזה? השאלה היא איך מגיעים לזה. אני רוצה רגע להסביר מבצעית. לא אפשרי כמו שאלון, או לא רוצים. גאולה, אני רוצה להסביר מבצעית את האלטרנטיבות. הרי זה לא סתם שפעם אחר פעם אחר פעם היו מבצעים וצהל לא נכנס קרקעית. כניסה קרקעית היא רק למטרה אחת. הפעלת שלטון חמאס. בלי זה, עכשיו תראו, למה חמאס הרשה לעצמו לעשות את הטבח הזה? הוא יוצא מתוך נקודת הנחה שאנחנו לא נפיל אותו ולא ניכנס קרקעית. המשמעות היא, קודם כל אין מה להכניס חיילים. הוא יוצא מתוך נקודת הנחה שהייתה נכונה במשך שנים, שדעת הקהל הישראלית לא עומדת במה שיותר משמעותי, מתקיפות חיל אוויר, בכל המבצעים אמרו, תנו לצהל לנצח, צהל לא הלך ולא ניצח. דעת הקהל אף פעם לא הייתה בעיה במדינת ישראל. עכשיו אני אגיד לכם דוגמה הולך להיות. הולך להיות פה מטרות מלחמה, אי אפשר לא להיכנס ולכבוש את הרצועה, בסופו של דבר כרגע ייצבו את הדרום, קרבות הבלימה, כן, במושגים של מלחמת יום כיפור, כן. הסתיימו, כרגע אוגדות שלמות יורדות לכיוון עזה, הולך להיות פה נועלי קרב, הולך להיות פה הכנות, זה ייקח ימים רבים, okay. כי צריך לאמן את המילואים, כי צריך להוריד פקודות, כי צריך לעשות הכנות, ובסופו של דבר צהל יצטרך להיכנס קרקעית, הוא צריך להשתלט על הרצועה. אין פה שום ברירה אחרת. איתנו אבידור שוורצמן, במשך שעות ארוכות, ארוכות מדי, הוא היה נצור בכפר עזה, יחד עם אשתו. עכשיו, ההורים שלה נהדרים. שלום אבידור. שלום, גם עם ביתי בת השנה. מה שלומך? עכשיו אנחנו בסדר. בגוף אנחנו בסדר. איפה אתה? איפה אתה?